מזמור לדוד. אדוני רואי לא יחסר. בנות דשא ירביצני. על מי מנוחות ינעלני. נפשי יושבב, ינחני במעגלי צדק למען שמו. גם כי אלך בגיא צל מוות, לא יירא רע. כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד צוררי. דשנת בשמן ראשי, כוסי רוויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. ושבתי בבית אדוני לאורך ימים.